מדוניאנין, הנה מדוניאנין, ו... הנה 3-2 של אלן זהבי, שנכנס לספר השיאים של הכדורגל הישראלי, בדקה ה-90 של המשחק, מכבי תל אביב 3, ביתר ירושלים 2, וואו, וואו, ועוד וואו. הנה זה מתחיל הוצאת חוץ דסה, מדוניאנין מחפצה גדולה, ברק יצחקי עם הנגיחה, ורן זהבי במקום לדחוק את זה לרשת. אין יותר דרמטי מזה, ואין ווינר גדול ממנו בכדורגל הישראלי. רן זהבי הופך להיות האיש שהבקיע הכי הרבה שערים בעונה אחת בכדורגל הישראלי. 31 שערים, שיא שנשבר אחרי 61 שנים.